הבנות היקרות שלי, איזה כיף שחזרתן אליי. כמו שלכל אחד מכן יש בארון על הפתית רוב נוער, הסמלה הקטנה השחורה, אני ממליצה על בושם חדש של בית גרלן, שמשלים את הסמלה הקטנה השחורה לפתית רוב נוער. בושם קליל, רענן, שמתאים לכל המסיבה ולכל אירוע. עם בושם וסמלה אתן מסובבות ראש לכולם. ועוד בושם חדש של מעצב מאוד מאוד יוקרתי, נרסיסו רודריגז. בושם צעיר עם ניחוח מס קליל ומעודן. זהו לפעם, ביי בנות, ביי ביי חיים שלי.